אחת הסיבות שכשמתחילים דיאטה, אז יש פחות יציאות. למה? כשלא היינו בדיאטה, לא הקפדנו על שומן. רוב האנשים אוכלים עודף של שומנים. אז יש יציאות נהדרות, אבל יש עודף של שומן. אז כן, אז שומן זה דבר שעוזר ליציאות, אבל אנחנו רוצים ללכת לזה אולי כפתרון לא ראשון, אוקיי? אחד הדברים שיכולים לעזור בתנועתיות של מעי, אוקיי? לפעמים יש בעיה של תנועתיות של מעי, זה למשל קורה להרבה אנשים מבוגרים אחרי שהם עשו קולונוסקופיה, בגלל תנועתיות של המעי. אז אחד הטריקים לגרום לתנועתיות של המעי, זה לשתות חם וקר לסירוגין. לכל אחד דרך אגב יש תנועתיות, יש כאלה שיש להם המון יציאות, זה אומר שהתנועתיות של המעי היא מאוד מאוד מוגברת. יש כאלה שיש להם מעט, זה אומר שהתנועתיות נמוכה. לא בהכרח, ממש לא. אני יכולה להראות לכם אנשים שיש להם 5 פעמים שירותים ויש להם עודף משקל. אז תנועתיות של המעי זה פתרון פשוט, שהוא לא מוסיף לנו קלוריות. אנחנו יכולים על הבוקר לשתות כמה שלוקים חם, כמה שלוקים קר, כמה שלוקים חם, כמה שלוקים קר. תנסו את זה, תראו, מי שיש לו בעיה, לפעמים זה מה שעובד, פותר את הבעיה כמו קסם.